אם תשאלו בעלי עסקים מה הם רוצים, סביר מאוד להניח שתשמעו את התשובה יותר לקוחות. אבל האם יותר לקוחות זו הדרך הטובה ביותר כדי להגדיל מחירות בעסק ולהרוויח הרבה יותר כסף, שזה מה שבאמת בעלי העסקים האלו היו רוצים? כל זאת ועוד בסרטון של היום. רגע לפני, אם אנחנו כבר מכירים, אז טוב לראות אתכם שוב. אם זו פעם ראשונה שאנחנו נפגשים, אז ברוכים הבאים. אני עמרי כהן, והערוץ הזה הוא המקום שבו אני מלמד אתכם שיעורי תכלס על כסף, עסקים והתפתחות אישית, שבזכותם הפכתי למיליונר לפני גיל 30, כדי שגם אתם תוכלו להיות עשירים ולחיות בסגנון החיים שאתם חולמים עליו. בכל יום אני מעלה סרטון חדש שיעזור לכם להשיג את זה. אז תרשמו לערוץ ותלחצו על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. ועכשיו, בואו נדבר תכלס. אז האם יותר לקוחות זו הדרך הטובה ביותר כדי להגדיל מחירות ולהרוויח הרבה יותר כסף? אולי, אבל דבר אחד אני יודע, יש עוד 5 דרכים שרוב בעלי העסקים פשוט מפספסים, ולמען האמת, הדרכים האלו בעולם התחרותי של היום הן לפעמים הרבה יותר קלות מאשר הדרך הראשונה שאתם רואים על הלוח. למכור ליותר לקוחות, שזה בעצם אומר לעשות שיווק, זו אחת מהאסטרטגיות להגדלת מחירות בעסק. ובסרטון הזה אני רוצה לדבר איתכם על האסטרטגיה הזו, על נקודה מאוד מאוד חשובה באסטרטגיה למכור ליותר לקוחות, ובסרטונים הבאים אני אדבר איתכם על 5 האסטרטגיות הנוספות, שכמו שאמרתי הן הרבה יותר מעניינות לפי דעתי מאשר האסטרטגיה הראשונה שנדבר עליה בסרטון הזה. אז בכל אופן לענייננו, כשמדובר על למכור ליותר לקוחות, כשמדובר על בעצם לעשות שיווק, אתם צריכים לקחת בחשבון דבר אחד מאוד פשוט, אבל קריטי כדי שהשיווק שלכם באמת יעבוד. יש שאלה אחת שאתם פשוט חייבים לענות עליה בצורה המדויקת והספציפית ביותר שאתם יכולים. והשאלה הזו היא, מי הלקוח האידיאלי שלי? יכול להיות שאם אתם בעולם העסקי שמעתם את השאלה הזו לא פעם ולא פעמיים, אז הנה אני אומר אותה שוב כי היא פשוט נכונה. ברגע שאתם יודעים מי הלקוח האידיאלי שלכם, מי הלקוח המושלם הזה שהייתם רוצים מיליון לקוחות כמוהו בעסק שלכם, אז אנחנו גם יודעים לומר לו את הדברים שהוא רוצה לשמוע כדי שהוא יתעניין במה שיש לנו להציע לו. העניין הוא כזה, יש כל כך הרבה ערוצי שיווק, כל כך הרבה פעולות שאתם יכולים לעשות. ובכל פעם שאתם נתקלים באיזו רשת חברתית חדשה או באיזשהו ערוץ שיווקי חדש, מיד אתם חושבים שגם אתם צריכים להיות שם. במיוחד אם אתם רואים את המתחרים שלכם פשוט שואטים לכיוון הזה. אבל האם זה תמיד נכון? התשובה היא בהחלט לא. למה? כי הלקוחות האידיאליים שלכם הם הלקוחות האידיאליים שלכם. סביר מאוד להניח שגם אם יש הבדלים והם קטנים, עדיין יש הבדלים בין הלקוחות האידיאליים שלכם לבין הלקוחות האידיאליים של המתחרים שלכם. ולכן אתם חייבים לפעול לאור מה שנכון ללקוחות האידיאליים שלכם. והדרך הטובה ביותר עבורכם להבין איפה אתם צריכים לשווק, היא פשוט מאוד להבין איפה הלקוחות האידיאליים שלכם נמצאים. הרבה בעלי עסקים חושבים שהם קובעים את ערוצי השיווק, שהם מחליטים איפה הם רוצים לשווק. אני כאן כדי לומר לכם שאתם לא קובעים שום דבר בהקשר הזה, ואם אתם קובעים, אתם לבטח חווים קשיים בכל מה שקשור לשיווק שלכם. ברגע שאתם בוחרים את הלקוחות שלכם, הם ורק הם כבר קבעו עבורכם את ערוצי השיווק שאתם צריכים לפעול בהם. כי בערוצים שאתם צריכים לפעול בהם, הם כבר נמצאים. הם כבר שם. ואם אתם רוצים למשוך אותם, אתם צריכים לפעול בערוצים האלו ובהם בלבד. עדיף אגב בכמה שפחות ערוצים פעילות יותר אינטנסיבית מאשר בהרבה מאוד ערוצים פעילות דלה ביותר. בכל אופן, הלקוחות שלכם הם הבוס בעניין הזה, הם אלו שקובעים איפה אתם צריכים לשווק, ולכן כשאתם מבינים מי הם הלקוחות האידיאליים שלכם, כל מה שאתם צריכים להבין בנוסף לכך זה איך הם הגיעו אליכם. וברגע שיש לכם את אוסף התשובות של השאלה הזו, של איך הם הגיעו אליכם, כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט מאוד להתחיל לשווק בערוצים האלו, לראות מה עובד טוב יותר ומה עובד פחות טוב, להגביר הילוך בערוצים שעובדים, לשפר את מה שלא עובד, ואם אתם משפרים ורואים שהערוצים שלא עבדו טוב בעבר לא עובדים גם היום, פשוט מאוד לוותר עליהם ולהתמקד בערוצים שפועלים. אבל כך או אחרת, הלקוחות שלכם והם בלבד קובעים את ערוצי השיווק שלכם. אז תגבירו פעילות ואתם תראו לא רק שאתם מושכים יותר לקוחות, אלא שאתם מושכים יותר לקוחות אידיאליים. וזה
מה שחשוב באמת. בסרטונים הבאים, כמו שאמרתי, אני אדבר איתכם על 5 הטקטיקות הנוספות. בינתיים, אם עוד לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על התמונה שמופיעה על המסך ולהירשם לערוץ. אל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. אני אראה אתכם בסרטונים הבאים.